שלום לכם, צופי ערוץ טוב, אנחנו פה בכנסת, בלשכה של חבר הכנסת הטרי, חבר הכנסת משה סעדה מהליכוד, ואנחנו נשאל אותו היום שאלות מאוד מעניינות, גם על הצעת חוק מרתקת שהוא הגיש בעצם לכנסת, גם על הסערה של רפורמת לוין, האם אנחנו הולכים למלחמת אחים, ועוד כאלה, תהיו איתנו. אז משה סעדה, שלום, מה שלומך? כיף לראות אותך, ללי. אני מזכר אותך מימים עברו, לפני כמה חודשים שהיינו בבחירות, בלחץ, במתח, איך זה ייגמר, ואני זוכר את השיח בינינו. כיף לראות אותך פה, אחרי שאנחנו שניצחנו, ומבחינתי זה הגשמת חלום. נהדר, נהדר. אני רוצה, בוא נתחיל קודם כל מהרפורמה שכולם מדברים עליה. אני אשמח שתגיד לי, מה זה עושה למערכת המשפט הדבר הזה, ולמה זה נראה שזה כאילו הרבה יותר חמור מכל דבר אחר שאי פעם ממשלה ימנית הצלחה לעשות. אני אגיד לך, התחושה שלי, הקולות שאנחנו שומעים זה תופי הטמטם של עודת המולך, עודת שיוסים הטופים, כדי שלא ישמעו את הזעקות של ההורים, ממש ככה. אנחנו שומעים אמירות שמדבר על נשיא בית משפט העליון, כפית מוות, כדורי רעל, חורבן הבית השלישי, מכנים שר משפטים עבריין. תראו לכם ככה, אני אקח אתכם לעולם אחר, ששר המשפטים היה אומר דבר כזה על נשיא בית משפט העליון. איזה זעקת שבר היינו שומעים, ובצדק. עכשיו את שואלת עצמך למה זה קורה, למה אמירות כל כך חמורות? סיבה פשוטה, אין גוף שרוצה לאבד את הכוח שלו. כמו גוף הסתדרותי, שהוא שומע רפורמה, כולם נדרכים, נלחצים, ישר, מנסים לצופף שירות. זה מה שקורה, הם חוששים לאבד את הכוח, והאמת, שהם יאבדו את הכוח שלהם, כי זה לא מגיע להם הכוח שלהם. כי בוא נראה את התוצאות, כמה אמון הציבור לעלי, את יודעת במערכת המשפט היום? מגיע ל-7%. זה לא להאמין, 7%. עכשיו, הם יד לוקחים את זה לנתניהו, דרי, לא קשור, מערכת המשפט היום, היא עובדת בצורת תקינה? אתה מתחיל להליך בבית משפט, תוך כמה זמן אתה מקבל הכרעת דין? על פי חוק כתוב מקצב של 30 יום, בפועל 300 יום. אתה מתחיל תיק מרות דוד למשל, ניקח, כמה שנים הוא מתנהל? את יודעת ללי? כמה שנים מתנהל? בוא, ספר לנו. אנחנו כרגע עוד לא בסוף פרשת תביעה, ואיך אני יודע, כי אני הולך להעיד שם, שבוע הבא ביום ראשון, קיבלתם סקופ, 7 שנים פרשת תביעה. 7 שנים! שבת לכם עוד סקופ. מי מייצג מטעם ההגנה על חשבונכם? אבי חימי. אבי חימי, יושב ראש לשלישכת ערכי הדין. שמוכר את השופט אם הוא יעלה לעליון עד לפני יומיים, ולכן השופט נותן לו מרווח בתיק הזה, ולכן התיק הזה לא מתנהל. עכשיו, מערכת המשפט היום היא בבעיה קשה מבחינת היעילות שלה, עינוי הדין, מבחינת נפגעות עבירה. בית משפט לא רואה נפגע עבירה, מבחינת אלמנטים של ההרתעה. זוכרים את התיק הזה של הבחור החרדי, יושב ברכבת הקלה, חוטף סתירה. על ידי בן מיעוטים שמצלם. עכשיו, שבן אדם מצלם, הוא רוצה להגיד, לא רק שאני עושה את זה, אני רוצה שכולם יראו את הדבר הנפלא שעשיתי. עכשיו, אני הייתי בטוח שהוא יקבל עונש חמור מאוד, לפחות של כמה שנים בכלא. למה כמו, נראו ואיראו, מה שנקרא. אותו אחד, כמו אותו אחד שזרק נעל על שופטת, ובקושי פגע, 3 שנים. ללי, כמה הוא קיבל פה? אהבתי את החידון הזה שלך. לא, כלום ושום דבר, כלום ושום דבר. עכשיו, כי שאל אותך, כי את אזרח הממוצע, יגיד, זה חמור, זאת אומרת, גם נתת סתירה, סתם, לא על רקע איזה עימות ביניכם, סתם ראית בחור חרדי, ואתה נותן לו סתירה. לי זה מזכיר אנטישמיות. ובגלל שזה מזכיר לי, הגישו כתב אישום נגדו גם על תקיפה, וגם על עבירה ממניע גזעני. זאת אומרת, זה מכפיל את העונש, אבל כמה העונש הוא קיבל? 0. שירות לטובת הציבור, זה שעות התנדבות. אתה אומר, איך זה יכול להיות? לכן המערכת הזאת היא בעייתית. והגיע הזמן לשנות אותה. עכשיו, איך נשנה אותה? מה יריב לוין עושה? מבחינת בחירת שופטים. היום כל שופט מסתכל קדימה, השמש שלו, הנקודת האיזון שלו, המצפן הערכי, זה שופטת בית משפט העליון. ושם הוא מכוון. אני רוצה שיכוון אל האזרח. לאזרח. אני תמיד נותן דוגמה חמניה, היא מתכווננת לאור. איפה שהאור נמצא, ככה היא מתכווננת. שבמקום שהשופט יתכוונן כל הזמן לנשיאת בית משפט העליון, לכתוב דיסרטציות, וידבר על זכויות של נאשמים, שיראה אותנו, את האזרחים, אותי, אותך, את כולנו, וידע שאם הוא יהיה יעיל ויראה נפגעות עבירה ויהיה ענישה מחמירה, הוא יתקדם, ואם לא, הוא לא יתקדם כי הוא לא ראוי. ולכן זה ישנה את הכל, וזה מסביר את החשש, ואני מבין את החשש שלהם. פסקת התגברות יש, אני שומעת, אני מצטערת שאני ככה שואלת שאלה מצד שמאל של המפה, אבל שכאלה שאומרים שזה חייב להיות עם פער של לפחות 5 חברי כנסת ולא 61. מה אתה אומר על זה? אני תמיד
יש דעת גדולים, מכוון לדעת גדולים. אהרון ברק, הוא הציע בתקופת ממשלת רבין כדי להציל אותה, את פסקת התגברות של 61. לכן אנחנו דבקים במה שהוא אמר, אבל לגוף או באמת, 61 זה בדיוק האיזון. למה יש פה איזון? מצד אחד, הכנסת מחוקקת. מצד שני, בית משפט יכול לפסול את החוק, וזה כך ראוי. עד עכשיו זה לא היה מעוגן בחקיקה, מעכשיו בחקיקה. אבל הצד השני, שאם בית משפט העליון פסל זכות הכנסת לפסול את בית משפט העליון, איזונים ובלמים. עכשיו, כי את הכנסת אפשר להדיח, ומי ידיח? זה אני, הציבור יכול להדיח, את בית משפט אי אפשר להדיח, ולכן זה האיזון. ועדיין יריב לוין השאיר עוד אופציה, שבית משפט העליון יכול לאזן את הכנסת באופן שבאופן בפה אחד, יכול לפסול גם את פסקת ההתגברות שלה. ולכן לא ירצחו פה את הג'ינג'ים. כן, אני חושב שזה הזוי, אני חושב שזה לא נכון, אין בן אדם רציני שמאמין בזה. כל החשש, כל הפחד הוא מדבר אחד, אין גוף שלא חושש מרפורמות. זה ועד עובדים שחושש ורוצה לשמר את הכוח שלו. ואנחנו רוצים שתהיה לנו מערכת טובה יותר, ולכן זה פשוט, זה יעבור הרפורמה, ובעזרת השם עוד שנתיים, שלוש, כולם יגידו, איך לא עשינו? למה חיכינו עד עכשיו כדי לעשות את זה? וזה קורה בהרבה דברים בחיים, וגם בזה, גם בזה נגיד את זה. בימים האחרונים יש הרבה קריאות של מלחמת אחים, מלחמת אזרחים שעומדת בפתח, יש כאלה שאומרים שזאת עזרה בלבד, יש כאלה שזאת קריאה לפעולה. מה אתה אומר לאנשים כמו בני גנץ ואהרון ברק ועוד כמה אנשים, שזה כאילו שהם מחרחרים ריב ורק מחכים שזה יקרה כבר? אמרתי לך, הם מרגישים מבחינתם שזה קו ההגנה האחרון של המערכת הכוחנית הזאת. ובסדר, יהיה קרב, לא קרב במובן המילולי, אלא רק במובן המילולי ולא מעבר, ובסוף אחרי שזה יעבור, כולם הבינו שזה נכון, לא צריך להיבעל מזה, לא צריך להיבעל, צריך להאמין במה שאנחנו עושים, זה מה שנכון, זה מה שחשבנו 20 שנה, צריך ליישם את זה כאן ועכשיו. אתה חבר בוועדת חוקה, חוק ומשפט, שהולכת בעצם לעבוד על הטקסטים האלה, על החוק, על הרפורמה, איפה אתה רואה, יש לכם מרחב תמרון שם, או שהדברים כבר נכתבו ונחתמו? לא, אני חושב שהם לא נכתבו. ראינו את זה בפקודת המשטרה שעבדנו. היו שינויים תוך כדי תנועה. אין חוכמה במקום אחד. וחייבים לנהל שיח, ובסוף אחים אנחנו, וננהל את השיח הזה, אבל בסוף הרפורמה תתבצע. זאת אומרת, גם כשאתה מנהל שיח, היה שינוי קטן, שינוי כזה, אחר, ניואנס כזה, ניואנס אחר, אבל הרפורמה תתבצע, נקודה. שלא ינסו לחשוב, ננהל שיח ונברבר את זה ולא נעשה את זה. לא, זה יקרה.